אנחנו מאוד מיודדים, בטח גם אתם, עם רות לוין, אבא שלה כתב את הלחן לשיר הזה. שיר של שיקי דריס לדעתי. כן, כמובן. אהוי חרבויים. אז אני חושב שהוא מתאים היום לתקופה וגם לאווירה. אהוי חרבויים. Mit mein Mut verbot, hundert Mal gehärget mich und tausend Mal geschossen. Doch hat nie genommen mich kein Feuer und kein Schwert und hat euch widersetzt mich. Wachs ich auf der Erde, ahoi, Herr Paul. השדר פה, השטרק פה. חודש מאוד צעקת בי, אוי שפנדך יצבן, פרברנצה אוי פנבית, זוגן שמן יעוש דבר. Zwischen mir ein Fegach und morgen in der Früh und dort wir seht mich lebig und es geblieb Ahoi, Herr Paul a schöner Paul a starker Paul Нет einmal schon die Wolf um mir geschulden, denn mal zu mir euch gezeugen, der gelost in eurer Wut. Nur euch verzehrt die Wurzeln mir, hat keiner nicht gekannt, und ohne ihr seht mich, wachs ich heute rennt, ahoi der Wolf. A schöner Boy, a starker Boy. Ahoi, Herr Boy, a schöner Boy, a starker Boy. שאלה נהדרת, 1960, הופה, יש פה תשובה, 1960, לא זכרתי. כן, הייתה באמת שנת, היו שנים של פריחה כזאת, פריחה מקומית דווקא מעבר למסך הברזל, או של שירים שכתבו והלחינו. השיר הבא, השיר הבא נקרא "הבוא לכו", אוקיי? זה בעצם שיר שהוא ריקוד, "הבוא לכו". מה זה "הבוא לכו"? ולאחי זה כמו מולדבי, אותו דבר, מילה נרדפת. אלא אם כן יתקנו אותי עכשיו, כי יכול להיות שאני אומר משהו לא מדויק, אבל למיטב ידיעתי, לעניות דעתי, "הבוא לכו" זה שיר מולדבי, מתוך רפרטואר של בנימין אסחריטאוס. Avant
היהודים לקחו הרבה שירי צוענים והכניסו בהם פסוקים מהתורה ומהכל והפכו את זה לשיר יהודי. ואחר כך מולדבים, הוולאכים, מצאו את זה רק לזה מהיהודים. כן. הרחתי לתת לי 200. כן, היום הוא עדיין... עבור לו. אלה זה עבור לו. הגוי. אני רוצה לחשוב לכם עוד שיר אחד. די נדיר, שנקרא זומר איקנח, מתוך המופע שלי, של דיוויד אופומן לאטרזיין. זה השיר שירשתי אותו מאבי המנוח, זומר איקנח.